כבוד הנשיא, אני מתכבד להגיש לך את הערכה האסטרטגית של המכון למחקרי ביטחון לאומי. הערכה מסכמת את שנת 2020 ומתבוננת באתגרים המדיניים, הביטחוניים, הכלכליים והחברתיים הניצבים בפני מדינת ישראל ב-2021. הערכה מתבססת על מחקר מעמיק ומגוון של חוקרי המכון. ידידי כבוד הנשיא, החוברת הזאת היא פרי עבודתם של כל חוקרי המכון. אציג אותה היום, כאמור, עם תת אלוף איתי ברון, סגן נשיא המכון למחקר, ודוקטור שרה פויר, שעלתה לפני 3 שנים מארצות הברית והשתלבה במכון במחקר העוסק בעולם הערבי. בשלב הזה, אם לא היינו רחוקים מהקורונה, הייתי מעניק לך את החוברת ומבקש ממך לכבד אותנו בדבריך. תודה, כבוד הנשיא. הדוח חשוב גם לחוסנה של הדמוקרטיה הישראלית. בהיותו דוח חשוף ופתוח, שמאפשר לכל אזרח בישראל לעמוד באופן עצמאי על האתגרים המשמעותיים בפניהם אנו נמצאים בעת הזו. בהקדמה להערכה המציינים האורחים כי נוסף, ואני מצטט, נוסף לסקירת האתגרים הנכונים למדינת ישראל, יש להידרש לאפשרות התמודדות עמם. בכך אתם רומזים לנו, אלוף עמוס ידלין יקירי, אלוף במילואים, אתה רומז לנו יחד עם עמיתיך ועמיתותיך כמובן, שיש מענה לאיומים. בכל אתגר חבויים כמובן גם הפתח והתקווה, להזדמנות חדשה. אי הוודאות היא תמיד פתח לסיכונים, אבל גם לסיכויים ולהזדמנויות חדשות. אנחנו צריכים להתמודד עם הסיכונים ולנצל כמובן את כל ההזדמנויות. אני רוצה להעיר ברשותך שתי הערות שהן הערה אחת למעשה. ההערה הראשונה מתייחסת לצורך הדחוף בשיקום האמון בין ישראל למדינה. אמון שנפגע בשנה האחרונה, הוא נפגע אפילו הייתי מגדיר זאת בצורה קשה, או יש כאלה שיגדירו זאת, אני אינני מרחיק לכת, אנושה. ההערה השנייה מתייחסת לבחירות הקרובות, ולשבר הפוליטי החברתי שהולך ומתמשך. זו מערכת, כפי שאמרתי קודם, מערכת בחירות רביעית בתוך שנתיים, והאחרונה שלי כנשיא. בהנחה שהאיום הבריאותי יוסר מעלינו בקרוב, ואני מקווה שכך יהיה, החברה הישראלית תזקק באופן דחוף לממשלה יציבה ומתפקדת, שתעסוק בראש ובראשונה בשיקום המשק והכלכלה, בשיקום הפערים החברתיים, בשכר, בשבר הגדול שיש בחברה הישראלית בין איש אחד לרעהו, יהיה עליה לעסוק לממשלה בשנאת חינם שמטלטלת את יסודות החוסן הלאומי. ואם חלילה לא תקום ממשלה יציבה, חובת האחריות נופלת על כתפיהם של חברי הכנסת. חברי הכנסת מכלל המפלגות שיצטרכו להציג לאזרחי ישראל פתרון חוקי או פוליטי אחר ליציאה מהמשבר המתמשך. כי כפי שאמר איינשטיין, הפרופסור הדגול, זה לא כל כך חכם לחזור שוב ושוב על אותה פעולה ולבקש שהתוצאות יהיו שונות. יקיריי, אנשי המכון, אלופי ידלין, תמשיכו לדאוג לחוסנה של מדינת ישראל במסירות, בתבונה ובאומץ, תוך עריכת מחקרים, וכל זאת באהבה וברצון לקדם את מדינתנו ואת חברתנו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם על הדוח החשוב הזה.